השבת נקרא בעזרת השם פרשת לך לך. פרשת לך לך, ההתחלה של העם היהודי עם אברהם אבינו. יש משנה בפרקי אבות, פרקי משנה ב', המשנה אומרת, 10 דורות מאדם ועד נוח. אחרי זה, 10 דורות מנוח ועד אברהם. להודיע כמה ערך אפיים וכו', עד שבא אברהם וקיבל עליו שכר כולם. משנה פרקי אבות, פרקי משנה ב'. לא כתוב אברהם אבינו, אברהם. לעומת זאת, משנה הבאה, משנה ג', 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו עליו השלום, ועמד בכולם. להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. פעם במשנה הבאה, במשנה ג', כבר כתוב אברהם אבינו. מה קרה? במשנה שלפני כן הוא לא היה אבינו? רק עכשיו הוא נזכר להיות אבינו? לא. אלא, מספר הרב גלינסקי ואומר, המהות של העם היהודי, המהות של אברהם שהוא אבינו, שאנחנו ההמשך שלו, זה הניסיונות שאדם מקבל. הניסיונות שאדם מקבל, זה עושה אותנו לעם הנבחר, לאלה שיצאו מאברהם אבינו. 10 דורות מנוח ועד אברהם, אחרי זה השכר שקיבל אברהם, לא כתוב אבינו. אבל פה זה אברהם אבינו, בזה שהיו לו את כל הניסיונות. והפרשה מתחילה, לך לך מארצך, מולדך ומבית אביך, הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם בניסיון הראשון, וככה 10 ניסיונות. אני רוצה שנייה לחזור לתחילת התורה, בריאת העולם. בבריאת העולם, אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, עולם מושלם ויפה, בריאתו של הקדוש ברוך הוא, כתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. וירא ויהי בוקר יום השישי. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. בריאת העולם זה היה דבר שהוא טוב מאוד. זה לא אני אומר את זה, התורה כותבת את זה. הקדוש ברוך הוא כותב לנו את זה בתורה, שכל מה שהשם עשה, הכל מצוין, מושלם, טוב מאוד. הכל טוב מאוד? כל מה שהשם ברא טוב מאוד? כל אחד יגיד בוודאי. אבל בואו נראה מה התורה אומרת. אם זה באמת כל כך טוב מאוד, אולי סימן שאלה? נראה, נתחיל מבריאת העולם, היום הראשון. מה ברא השם ביום הראשון? כולם שאבנו את זה בגן. את האור ואת החושך. האור שיש לנו היום, זה אותו אור שהקדוש הוא ברא בששת ימי בראשית? לא, זה לא אותו האור. רש"י מביא את הגמרא בחגיגה בדף י"ב, שהיה אור מסוג אחר. ואז ראה הוא שאינו כדאי להשתמש בו רשעים. זה אור שרואים איתו מסוף העולם ועד סופו. אדם יושב פה ורואה מה קורה בסוף העולם. אור כזה, אומר הקדוש ברוך הרשעים, השתמשו איתו לרעה. הוא כבר ברא אותו ביום הראשון. אמר לו, לא, נוציא אותו, נגנוז אותו, והבדילו לצדיקים לעתיד לבוא. אז כשהוא רק צדיקים, עכשיו לא. רגע, אמרת שהכל טוב מאוד. רגע, בראת אור, את האור הגנוז, הנפלא והטוב. פתאום זה לא טוב, אתה שם אותו בצד, לא, לא, בואו נשפץ את מה שבראנו. נמשיך הלאה, יום שני. ביום השני, הקדוש ברוך הוא אומר, יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. השם הבדיל בין המים לתחתונים למים העליונים. הכל היה ביחד, הבדיל אותם, ומה קרה אחרי זה? ההבדלה הזאת, המים התחתונים, עד היום המים בוכים, ריבונו של עולם, למה הבדלת אותנו? רואים כשאנחנו רואים בים, קודם כל יש את הגלים, מה זה הגלים האלה? הגלים משתוקקים לעלות למעלה, אבל לא רק הגלים, גם כשהים נח ושקט, רואים עדיין יש את השפיצים האלה ככה, הוא עולה, עולה ויורד, עולה ויורד. המים משתוקקים לעלות למעלה. טוב, אז הקדוש ברוך הוא פייס אותם. בסוכות, כשיהיה ניסוך המים, אתם תעלו בחזרה למעלה. עוד פעם, תהיה לכם את הקרבה. לכן, גם כשאנחנו נמצאים בחוף הים,
שומעים את הרעש של הגלים, של הים. מה זה זה? זה הקול של הבכי של הים. הים בוכה על כך שהוא פה למטה. לכן גם כן המים מלוכים שם. אז היום השני, גם לא מי יודע מה. היום השלישי, כולם מכירים את זה, הקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר אלוקים תדשי ארץ דשא עשב מזריע זרע עץ פרי עושה פרי. מה זה עץ פרי עושה פרי? אני רוצה שיהיה עץ שגם הפרי וגם העץ שיהיה להם טעם שאפשר לאכול אותו. נו ומה קרה? האדמה לא שמעה בקול הקדוש ברוך הוא, ותוצא ארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו ועץ עושה פרי. לא עץ פרי עושה פרי, אלא עץ עושה פרי. זאת אומרת, העצים שאנחנו מכירים היום, שאי אפשר לאכול אותם, אלא רק את הפרי. עוד פעם פשלה, ריבונו של עולם, אתה אומר א', בסוף יוצא ב', צריך לשפץ אותו אחרי זה. יום רביעי, ביום הרביעי, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, שמש וירח בהתחלה, שניהם גדולים היו. כולם מכירים את זה, עד שבא ירח וכתרגה, שני מלאכים בכתר אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, לכי מעטי את עצמך. רגע, מלכתחילה תברא גדול וקטן, למה שני גדולים להקטין? אחרי זה גם כן, הוא ראה שהיא לא מתפייסת, אמר לה, טוב, ניתן לך גם את הכוכבים כדי לפייס אותך. ועושים ברכת הלבנה. אבל אם זה מה שרצית, אז בוא, מלכתחילה ריבונו של עולם, תברא את העולם, שמש גדול, ירח קטן וכוכבים. לא, לא. יש משהו שבהתחלה, ואחרי זה שיפוץ, הלאה ממשיכים הלאה. היינו ביום רביעי, עכשיו חמישי, ביום חמישי. ויברא אלוקים את התנינים הגדולים. תנינים, כתוב חסר יוד. רש"י אומר, התנינים זה דגים גדולים שבים, ומי זה זה? מביא את הגמרא בבטר דף עין ד', הוא לוויתן ובן זוגו. ברא לוויתן גדול, וזכר ונקבה כמו כל החיות, זכר ונקבה ברעם, אבל והרג את הנקבה. למה? כיוון שזה שני תנינים כאלה גדולים, ואם הם יתרבו לא יהיה מקום בעולם, העולם יחרב. מה עושים? אומר, אני אבוא ויהרוג את הנקבה ומלכה לצדיקים. כן? עוד פעם, ריבונו של עולם, אז מלכתחילה תברא אחד, אתה בורא שניים, הורג אחד, אחרי זה לוקח את הבשר שלו, דג מלוח לעתיד לבוא לצדיקים. ממשיכים הלאה, ביום השישי, זכר ונקבה ברעם, בהתחלה המדרש אומר, ברא הקדוש ברוך הוא את אדם וחווה ביחד, אחרי זה הפריד אותם, ניסר אותם. אז גם פה, בהתחלה אתה בורא אותם ביחד, אחרי זה מנסר אותם, אתה רוצה מלכתחילה, תברא אחד, זכר ונקבה. לא, לא, בהתחלה ביחד, אחרי זה להפריד, או על פי מדרש אחר, מהצלע, מוציא את חווה. גם פה, מלכתחילה תברא את חווה כבר, למה להוציא מהצלע של האדם? רצית כמו בצורה מסוימת, תברא ככה, אבל עושים משהו, ואחרי זה צריך לשפץ אותו, וממשיכים, חטא אדם הראשון, השם אמר לו, אל תאכל מחטא עץ הדעת. מעץ הדעת, לא, לא, אכל מעץ הדעת, היה צריך לחיות לנצח, בסוף נגזר עליו מיטה שצריך למות. רגע, אני רואים ששום דבר לא הולך לפי התוכנית. קין רוצח את הבל, שני אחים, אחד רוצח את השני, גם פה, ריבונו של עולם, זה מה שאתה אומר, והנה, טוב מאוד, זה ככה רציתי את זה? דור אנוש, מה שרש"י אומר שם, הציף עליהם אוקיינוס, הצונמי הראשון בעולם, הציף עליהם אוקיינוס, למה? לא הלכו בדרך השם. אחרי זה באותה פרשת בראשית, אומר הקדוש ברוך הוא, ולא, ויאמר השם, לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר, והיו ימיו 120 שנה. לא, לא, אני בראתי בני אדם שחיים 900 שנה, 800 שנה, לא, זה לא טוב. בוא נברא אותם עד 120 שנה. מה קרה, ריבונו? אז מלכתחילה תעשה, הקדוש ברוך הוא לא יודע שאלו התוצאות? הלאה, דור הפלגה, בנו מגדל. והיו כל העם, שפה אחת ודברים אחדים, הייתה שפה אחת. לא, לא, גם זה לא טוב. נבלה לצפתם, ריבונו של עולם. ממשיכים הלאה. אברהם אבינו, הפרשן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך
אל הארץ אשר אראך. לאן? ארץ כנען. טוב, מגיעים לשם, אברהם אבינו באמת עומד בניסיון, עוזב את הבית, הולך, מגיע, ויהי רעב בארץ. שוב, ריבונו של עולם, טוב, גם פה לא הולך, מה עושים? למצרים. מגיעים למצרים, במצרים מה קורה? לוקחים לו את אשתו. רגע, האם זו התוכנית של ריבונו של עולם? ששום דבר לא הולך לפי התוכנית? ממשיכים הלאה. עקדת יצחק, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הניסיון העשירי, קחנה את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה. תקריב אותו. בסוף מה? לא, לא, לא את יצחק, את העיל. תיקח את העיל ותקריב את העיל לעולה. ממשיכים הלאה, יעקב אבינו. יעקב אבינו מגיע אחרי זה, רוצה להתחתן עם רחל, עקר את הבית, רצה את רחל. בא לרחל, ופתאום גם פה, לא, לבן מרמה אותו, 7 שנים, פה, שם, קח את לאה. מה קרה ריבונו של עולם? איפה התוכנית של הקדוש ברוך הוא? התורה הקדושה שקיבלנו, התורה הקדושה, קיבלנו לוחות ראשונים ב-17 בתמוז, משה רבנו בא יורד, טוב תשאיר אותם, לא, שומרים אותם, יש לוחות שניים, אז מלכתחילה תביא לוחות שניים. אנחנו רואים שעל פי כל הדרך אנחנו רואים פה בתורה הקדושה, משהו פה לא מסתדר, שום דבר לא לפי התוכנית. השם אומר א', נהיה ב', פתאום לא יוצא, פתאום זה. באמת, הקדוש ברוך הוא ידע שזה יהיה, והוא בכוונה עשה שזה יהיה ככה, שזה לא יהיה לפי התוכנית. כדי ללמד אותנו, תדע לך ידידי היקר, יש לך תוכנית, אתה רוצה ללכת א', אתה רוצה ב', אתה רוצה, לא משנה מה, אתה רוצה לעשות משהו, תכננת, עשית ולא יצא, אל תדאג. אם לא הלך לפי פלן A, תלך לפלן B. תוכנית א' לא עזרה לך, תנסה תוכנית ב', הקדוש ברוך הוא יעזור בתוכנית ב'. אם ב' לא עזר, אז תלך לג'. אבל אל תתעקש ללכת לפי אותה המחשבה ולפי אותה הדרך שאתה חושב שהיא טובה, שאתה חושב שהתכנון שתכננת הוא הכי טוב. לכן זה בא ללמד אותנו. אלה הם הניסיונות של אברהם אבינו. אברהם אבינו לאורך כל התורה כולה, לעם היהודי, אין לנו תוכנית מסודרת נקודה. וזה כשאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, ולא מתכננים תכנונים. תתכנן, אבל תדע גם אחרי התכנון, שיש לך תוכנית ב'. וזה, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זה הטוב מאוד, כשזה לא לפי התוכנית.